מה קורה? אוי, מעולה, מתרגש, איזה כיף! איזה כיף! תגיד, מה אתה עושה פה? כאות סולידריות, יום הולדת של חבר שלי, יום הולדת 40. קנינו לו מתנת יום הולדת. כן? תמיכה חופשית. כן? חששתי שהוא יפחד קצת. כן? אמרתי, יאללה, אני קופץ איתו גם. יאללה, איזה מלך! זה פעם ראשונה שלך? פעם ראשונה שלי. אתה מתרגש? מאוד. חכה, נפתח את הדלת של המטוס כפרה עליך. כמה שיותר זמן נפילה חופשית, זה מה שאני רוצה. תסדר לך את זה משהו. מעולה. תעשה חיים, תהנה, הולך להיות רוק אנד רול! כמון בייבי! איזה אליפות, אחי! וואו! היית מדהים! איזה אליפות, אחי, אתה מלך! נראה לי שהוא נהנה. כן, נראה לי שהוא נהנה. לעשות קורס! יאללה! יואו! איך היה?
וואו, היה מעולה, מדהים, מטורף. כאילו, אין דבר כזה. מה היה הכי כיף? לקפוץ מהמטוס או לפתוח את המצרה? הנפילה הייתה מהממת. כן? מאוד אהבתי דווקא את הסיבובים שנתנו לי לעשות, עוד סיבובים חדים. יס! היה מדהים. חוויה, ותראו, עשו לחבר שלי שלט. יאללה. בוא'נה, הם הסיור והכל. פשי, זה השקעה. מה זה מיני? יש פה אוטובוס של אנשים. אפשר שהם יבואו כל שבוע? כל החברים. אני גם רוצה.